בוקר טוב. ביום שישי האחרון, כבר הוזכר כאן, צוין יום השואה הבינלאומי 27 בינואר, ושמעתי בחדשות כל ישראל שלנו שבבונדסטאג הגרמני נערך דיון בנושא המתת החסד. הופתעתי לטובה, משום ששנים לא הייתה התייחסות רשמית בגרמניה, זו שקמה על חורבות הרייך השלישי וזו שאוחדה מחדש אחרי נפילת חומת ברלין, לא הייתה התייחסות רשמית לנושא של התעללות בגרמנים ארים טהורי גזע שהגורל המר איתם, אם מהיוולדם והם במהלך חייהם. ובכן, עצם הדיון בנושא הזה בבונדסטאג היה בבחינת חידוש. אין בו כדי לחפר על העוול הנורא שנעשה ל-275,000 איש שנרצחו על פי הנתון שהובא במשפטי נירנברג, במשפט הרופאים, ולפחות ל-400,000 גרמנים שעוקרו על פי חוק, וועדות פיצויים שהוקמו לאחר המלחמה, ובהם ניסו הנפגעים וקרובי הנרצחים לתבוע פיצוי, לא נענו. ובכן, יש משהו, קורת של נחמה, בעצם הדיון הזה בבונדסטאג. גוגל יודע הכל. כל אחד מכם שמצויד בסמארטפון, בקלות רבה יכול להקליק המתת חסד ולקבל אינפורמציה טובה ומדויקת על קורות המתת החסד, אוטנזיה בגרמניה הנאצית. אבל אנחנו עוסקים בהיסטוריה ולא רק באיסוף עובדות ונתונים. ומה שאין בגוגל אני אנסה לתת. כלומר, עיסוקו של ההיסטוריון הוא בהתבסס על העובדות שהוכחו, על הממצאים שמוסמכו, על עדויות, תפקידו של ההיסטוריון הוא ברווח שבין ההתרחשויות לשאול את הלמה, מדוע והכיצד. רעיונות של להיפטר מאנשים מיותרים כיכבו ברחבי גרמניה ובארצות דמוקרטיות נוספות כבר משלהי המאה ה-19. פרנסיס גלטון, שהיה בן דוד של צ'רלס דרווין, כתב את הספר כישרון אנושי ב-1883 וטבע את המונח אוגניקה. אוגניקה ביוונית, לידה טובה. יש שלושה מונחי יסוד שישרתו אותי בדברים שלי כאן לפניכם. האחד הוא האוטנזיה שהזכרנו אותה, שגם מקורה בלשון היוונית, ופירושה לידה טובה. האוגניקה כאמור, מיטה טובה, אוטנזיה. האוגניקה לידה טובה וגזענות. אני רוצה לומר כמה מילים על גזענות, כי זה מושג שרווח תדיר גם במקומותינו, אבל אני מבקשת לצרף לו גם הגדרה רחבה משלי. גזענות, כלומר, ייחוס תכונות מיוחדות לאדם בשם שותפות הדם שלו, בשם היוולדו לקבוצת שייכות. גזע הוא נתון. פיתחו את האנציקלופדיה העברית שהיום נערמת בכרכים על מדריכות הערים, משום שהכל כבר מצוי במסך כאמור. את הערך גזע באנציקלופדיה העברית כתב לא אחר מאשר פרופסור ישעיהו ליבוביץ' המנוח. ותמצאו שגזע הוא נתון. זה שבני אדם על פני כדור הארץ שונים זה מזה בהתאם למקום שבו הם חיים, צבע עורם שונה, מבנה הגולגולת, קרזול השיער, עקומת הרגליים, נתון. בנתון הזה הבחינו מגלי עולם ראשונים שעזבו את אירופה ויצאו לשוטט ברחבי תבל. אבל מהי הגזענות?
הגזענות הופכת את המילה גזע לקללה, משום שגזענות מיוחסת למוצא הגזעי ערך, איכות. גזענות שוברת את המרקם של אנושות אחת לחטיבות שנלחמות תדיר זו בזו על שליטה, על טריטוריה, על משאבים. כמובן שאם נסתכל סביב נראה שבכל מקום שבו שלטת הגזענות, הקבוצה המקומית תייחס לעצמה את הדרגה העליונה בהיררכיה גזעית. אז אין פלא שבגרמניה הנאצית נחשב הפולק הגרמני למובחר שבעמים, לעם האדונים, לדובדבן שבגזע הנורדי הארי. הגזענות שמקדשת את המאבק האינסופי, את מלחמת התמיד, בזה לחולשה. על פי הגזענות חולשה היא בושה. ואילו אנחנו, בחברתנו הליברלית, ההומניסטית, שוחרת זכויות האדם, אנחנו סבורים שחברה נבחנת על פי יחסה לחלשות שבחוליותיה. כלומר, לחולים, למוגבלים, לבעלי המום, לתשושים. ואילו בגרמניה הנאצית, מרגע הגיע המשטר הזה למוקד הכוח, מרגע הגיע המפלגה למוקד הכוח, נפתחת לפניו האפשרות לממש רעיונות שרווחו באירופה ובגרמניה כבר ממחצית המאה ה-19 ואילך. ובכן, הזכרתי את גלטון, פרנסיס גלטון, שכתב על הכישרון האנושי ורצה למצוא שיטה להשבחת המין האנושי, ולאוגניקה שלו יש פן חיובי ופן שלילי. הפן החיובי הוא לנסות להרבות צאצאים מאנשים שיש להם גנטיקה טובה, שיש להם תורשה טובה. בעיקר מדובר כמובן באריסטוקרטיה. הפן השלילי הוא למנוע הרוויה מבני אדם שהם מועדים להוליד צאצאים פחות טובים. לשיטתו של גלטון, לסביבה, לחינוך, אין שום השפעה על טיבו, על איכותו של הילוד, של האדם הנולד. אמרתי שלושה מושגי יסוד, הרחבתי את הדיבור על גזענות, נתתי קמצוץ מתורתו של גלטון, ואני אתרכז כמובן באוטנזיה. כבר ב-1895 נכתב בגרמניה ספר שמבקש מתן רשות להכחדתם של אנשים שהם פגומים, שהם מיותרים. ברפובליקת ויימאר הנאורה, שנשלטה תקופה ארוכה לפחות בראשיתה על ידי כוחות דמוקרטיים, הומניסטיים, ליברליים, גם שם לא הייתה התנגדות בולטת לרעיונות האלה שאנשים שהם מעיקים על החברה, שהם מיותרים, אולי לא ראוי להחיותם, אבל הדבר לא הגיע כדי מימוש, כדי חקיקה. אבל זה המקום להזכיר. בטרם קמה רפובליקת ויימאר, בימים של המלחמה הגדולה, שנקראה לימים מלחמת העולם הראשונה, בשל מצב כלכלי קשה, בשל מצוקה, בשל מחסור, הניחו ל-70,000 מאושפזים בבתי חולים בגרמניה למות מרעב. בלא חקיקה, בלא צו עליון, 70,000 איש מתו מרעב, משום שהם היו חולים, חולים קשים, חולים סופניים, ולא היה שום צורך להתאמץ לתת להם את המעט שיש בשביל הבריאים. ב-1921, אנחנו כבר בימיה של רפובליקת ויימאר, שני אנשים נכבדים, אחד משפטן בשם בינדינג, אחד פסיכיאטר בשם הוכה, כותבים ספר בדבר הצורך
למחוק או לא להחיות אנשים שאינם ראויים להחיותם. ב-1932, ועדת הבריאות העליונה של פרוסיה מבקשת לחוקק חוק של עיקור מרצון למען האוגניקה לרווחת העם. 32, שנה לפני שמגיע המשטר הנאצי לכוחו. ביקשתי לתת את המבוא הקצר הזה כדי לומר שבסופו של דבר מה שהתרחש בתוככי גרמניה הנאצית, תחילה ביחס לעיקור, חוק העיקור מ-14 ביולי 1933, שימו לב לתאריך, 14 ביולי, המהפכה הצרפתית, נכון, שחרתה על דגלה את החופש, השוויון והאחווה. לא היה דבר סנו יותר על הנציונל סוציאליזם מהמושג של השוויון. הרי אין שוויון. אין שוויון בין הגזעים האנושיים על פני תבל. אין שוויון גם בתוככי כל גזע בפני עצמו. משום שלתפיסתה של האידיאולוגיה הנאצית, הפולק הגרמנית, קהילת העם, השותפות, שותפות המוצא, משולה לאורגניזם, למשהו חי, שלם. הם נהגו להשתמש במונח של עץ, משהו שצומח. אם נתבונן בעץ, קודם כל נשאל את עצמנו מה תנאי גידולו הטובים ביותר, כמובן שהוא צריך מרחב מחיה. וואה, לא יכול להיות. אני עוד לא הגעתי לנושא. אני רק אגמור את הרעיון של האורגניזם. הוא צריך מרחב מחיה, וצריך דשן ומים, וצריך לשמור עליו מפני מזיקים כמובן, מפני טפילים למיניהם, אבל לעניין אי השוויון, הרי לא דומים הפרחים לשורשים, ולא דומים הענפים לגזע. לכל אחד יש התפקיד שלו באורגניזם. ובכן, הם אינם שווים, אבל כל אחד ואחד הוא חלק מן השלם הנפלא. לא במקרה, קו יסודי באידיאולוגיה הנאצית ובמצע המפלגה היה שטובת הכלל קודמת לטובת הפרט. ובשם טובת הכלל צריך להגן על הפולק ולשמור עליו מכל משמר, קודם כל על בריאותו הגופנית, האורגנית. ומי יכול להיות מופקד טוב יותר על בריאות, אם של האדם היחיד ואם של הגוף השלם, אם לא הרופאים? לרופאים נועד תפקיד מיוחד בגרמניה הנאצית. אפשר לומר שמכל המגזרים ומכל העיסוקים, הרפואה היא שנתנה את ההילה המדעית, היא שנתנה את הסמכותנות למשטר לבצע את כל מהלכיו. החל בה חוק של העיקור שנפלו לו 400 אלף איש, מתוכם 5,000 מתו בזמן הפרוצדורה, היו ועדות מיוחדות שהיו מופקדות, אפשר היה לערער על ההחלטה, אבל את מי הם עיקרו? הם עיקרו מפגרים, הם עיקרו נכים, הם עיקרו אנשים שחלו במחלות כביכול תורשתיות, עיוורים, חרשים, עיקרו כל מי שלא נראה היה למשטר שראוי שימית צאצאים, והנמקה היא כפולה. אידיאולוגית, כי הם פוגמים בשלמות הפולק. כלכלית, כי אסור שאלה יעמידו צאצאים שיפלו לעול על כלכלת המדינה. אנחנו מדברים על 14 ביולי 33. העיקור בוצע בקצב נפלא על ידי רופאים, עשרות, מאות רופאים, אחיות בקליניקות של עידן נדרשו לדווח על תינוקות שנולדו בעלי מום, אותם חיסלו כמובן מיד. רופאי משפחה היו צריכים לדווח על פציינטים שאינם ראויים להעמיד צאצאים. העיקור בכפייה נמשך עד 1939. באמצע הייתה תחנה בשנת 35, כי קרה שנשים שלא היו ראויות להרות ולהביא צאצאים לעולם, בכל זאת הרו. חוק ההפלה בכפייה נחוק ב-1935. אבל אני כבר מגיעה לאותנזיה. יש לי דקה לאותנזיה, תתני לי 3. אני משותקת לגמרי עכשיו.
פשוט קשה לי עכשיו לאסוף את מחשבותיי, כשאני צריכה לדחוף הכל בתוך דקה. המתת החסד, כדרכה של גרמניה הנאצית, חנה ארנד קראה לזה הסדר השפה. אנחנו מכירים את זה מן הפתרון הסופי, שכל הדברים הקשים שהתבצעו קיבלו שמות מאוד מיוחדים, כמו פינוי למזרח, כמו טיפול מיוחד. ובכן, המתת החסד הייתה שם צופן לרצח השיטתי המתוכנן של כל מי שהיה מאושפז בבתי חולים פסיכיאטרים, בבתי סיעוד, כל מי שהמשטר החליט שהוא חי חיים שאינם ראויים לחיות. התחלה הייתה מאוד מאוד קלה, ב-1939 באמצעיתה אבא לילד שנולד בעל מום פנה לראש לשכת המפלגה של הקאנצלר, אדם בשם פיליפ בולר, בשאלה מה לעשות, התינוק שלו הוא בלתי אפשרי, והיטלר שולח את הרופא האישי שלו, דוקטור קארל ברנט, לבדוק את התינוק בבית החולים בלייפציג. רופא אמנם רואה שהתינוק לא יצלח לחיים, משכנע את האב שאפשר להמית אותו, וזו פריצת הדרך, מתחילה אוטנזיה של ילדים. אבל באוקטובר, אני אסיים תכף. באוקטובר 39, כלומר מאמצע 39 מתנהלת המתה של ילדים, נרצחו בין 5,000-8,000 ילדים, מתחילה גם המתה של מבוגרים, אבל לא רשמית, לא בפקודה. ואילו באוקטובר כותב היטלר פקודה בכתב שהוא נותן אותה לראש הלשכה שלו פיליפ בולר ולרופא האישי דוקטור קארל ברנט, שמסמיך אותם לאפשר לרופאים להמית חולים שאין תוחלת לחייהם. וכאן מתחילה דהרת האימים הזאת, שבשישה בתי חולים פסיכיאטרים ברחבי גרמניה, ואחד מהם הוא באוסטריה שכבר סופחה לגרמניה בהרטהיים, נרצחים בערך עד אמצע 41 כ-70 אלף איש. מסע הרציחות נפסק משתי סיבות. אחד, למרות החשאיות, למרות הסודיות, אי אפשר היה להסתיר, בעיקר כשמשפחות קיבלו מכתבים מפוברקים עם סיבת מוות מומצאת, והגיעו מכתבים גם בטעות למשפחות, אבל עיקר הלחץ היה לחץ של הכנסייה, בעיקר של הגרף גלן ממונסטר, שנשא דרשה קורעת לב, ואמר שאי אפשר להתייחס אל בן אדם כמו אל חיות משק בית שפסקו להניב או פסקו לתת שירות. את הדרשה שלו שידרו בבי-בי-סי, הדיילי אקספרס הקדיש לה דף ראשון, הדפיסו אותה ופיזרו אותה בעלונים על פני גרמניה, והייתה מין הרגשה של מחאה המונית בקרב הציבור הגרמני. ולמרות שאנחנו חושבים שהמשטר הנאצי לא היה ער לדעת קהל, הוא מאוד רצה להיות חביב על הקהל ולהשיג את הסכמתו. ולכן ניתנה באוגוסט 1941 הוראה להפסיק את המתת החסד. לכאורה, הפסיקו את ההמתה בגז, אבל היא נמשכה בצורה פראית בשיטות הישנות של הרעבה, זריקות רעל והדבקה במחלות. משפט אחרון, אני מסיימת. קודם כל, שרית זייברט שיושבת כאן ואחראית לספרון הנפלא שכולל את כל ההרצאות של כולנו על הקורבנות הלא יהודים, אני ממליצה לשאול את הספר בספרייה או לקרוא בו, ושם תמצאו את הנושאים האלה בהרחבה. אבל המשפט שבו רציתי לסיים הוא, מונח מקובל בחברה שלנו היום הוא הסטארט-אפ. אפשר לומר שהאוטנזיה הייתה הסטארט-אפ של הפתרון הסופי. כי לא במקרה, ברגע שהיא הופסקה רשמית, כל הצוותים המאומנים, הטכנאים, האחיות, הרופאים, המתקנים, הועברו לממשל הכללי, ותפעלו את מבצע ריינהרד, בלז'ץ, סוביבור, טרבלינקה,
עם הצוותים של המתת החסד. וכל ההיסטוריונים שעסקו בחקר האותנזיה, כולם שותפים לדעה שהאותנזיה הייתה בבחינת סטאז', שדה ניסויים, פרולוג לרצח ההמוני של היהודים תחת שם הצופן של הפתרון הסופי. ואותם השיטות של הרמייה, של ההסוואה, של ההטעיה, של השפה המכובסת, ננקטו בפתרון הסופי. איך אפשר היה בחברה תרבותית, מודרנית, במחצית המאה ה-20, לרצוח אזרחים חפים מפשע? אותה שאלה אנחנו שואלים גם על היהודים שלא פשעו בדבר. והתשובה שלי, השילוש הלא קדוש, השילוש המוכר של המשטר הנאצי הוא עם אחד, רייך אחד, מנהיג אחד. אבל השילוש שאני קוראת לו הלא קדוש הוא אידיאולוגיה, בירוקרטיה וטכנולוגיה. ללא האידיאולוגיה שהחליטה למעשה מי ראוי ומי לא ראוי לחיות על פני כדור הארץ, לא היה הכשר למבצע. והבירוקרטיה ששרתה אותו, בעיקר פה מדובר על כל המנגנון הרפואי העצום, והטכנולוגיה, החידושים של המאה ה-20, המתה בגז, התנורים, שריפת הגופות, האוטובוסים, התקשורת. תודה רבה לכם.